חזל אומרים, תבינו, מותר לשקר, לשקר. בשביל השלום, מותר גם לשקר בשביל להגיד מילה טובה לבן אדם. ראית בן אדם, בא לך עם חולצה, אתה יודע, פה עם החולצות קצרות רגילות, רק פה יש לו טעת, איך זה נקרא? את המותג. עכשיו הוא קנה את החולצה, הוא רוצה שתראה אותה, אז מה הוא עושה? מה העניינים, אחי? הוא רוצה שתראה את זה. תגיד לו משהו. ואתה אומר לו, מה, בוא נה, זה חוצה אחי, מאיפה? הוא אומר, זה אומר לך מאיזה מקום. כמה? 500. איזה פרייר, אתה ששלוש במאה שמה. אתה יודע מה עשית לו? אסור לעשות את זה הלכתית. כיוון שהוא כבר לבש אותה, הוא לא יכול להחזיר אותה. אני אומר לכם, אתם לא מבינים. איזה כיף זה להיות בן אדם שרק מחמיא לאנשים. אל תראו רע. אני עובד על זה קשה. בתחילת התשובה שלי הייתי שורף עולמות. הייתי רואה אנשים, השם ירחם, כאילו אני איזה צדיק, שומר שבת פתאום. שכחתי את כל העוונות שלי. צריך לראות את הדברים הטובים. אומרים חזל, אדם עכשיו התחתן. עם אישה, והוא רחום יכפר העוון. על הפנים, בסדר? אתה בא לחבר שלך, אומר לו, אחי, זכית. זכית, קלה, נאה וחסודה. כל הכבוד, באמת. שריך. אומרים חזל, בן אדם כבר התחתן, מה תגיד לו? מה, מותר שקר, כבוד הרב? לתת מחמאה לבן אדם מותר. אשתך מחכה לזה, מחכה. זה יעלום. מילה, אותיות יעלום. היא לא צריכה יעלום, היא צריכה מילה טובה. היא צריכה גם יעלום, אבל מילה טובה. המילה הטובה מחזקת אותה. בעלי חזר, לא יודע מה, תיקן לך איזה מנורה בבית. זהו, את כותבת את התאריך הזה. כל שנה... מביאה עוגות, פיצות, עניינים. הילדים, מה קרה? אמא, מה יש היום? טו באב? נשמות יקרות, אבא לפני שנה סיבב פה את המנורה, זה הכל. מה? פתאום את רואה את בעלך כל המסובב מנורות. מה קרה לך? קיבל אורות מהמנורות.